העתיד של תחום הסייבר הולך להיות מרתק. למעשה אנחנו כבר נמצאים בעתיד של תחום הסייבר. הסוד טמון באנשים מומחי ידע אמיתיים. כי אירוע סייבר יקרה, השאלה היא רק מתי הוא יקרה. צריך להבין שמשבר סייבר יכול לקרות גם לך מחר. בתוך אותה אוכלוסייה נורמטיבית מסתובבים גם אנשים א-נורמטיביים. נשאלת השאלה האם זה באמת הבן אדם שאתה חושב שאתה עובד מולו? זה כבר לא כמו בעבר שסייבר היה תחום למומחים בלבד. אנחנו לא צריכים לפחד מהטכנולוגיה, אנחנו צריכים ללכת איתה, ובטח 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 לא להגיד לי זה לא יקרה.